צריך להיטהר מטומאת המוות. זה מה שבפרשת חוקת מלמדת אותנו, אותה ההלכה המיוחדת של אפר פרה אדומה. עצם הרעיון שהמוות מטמא את האדם, הוא כשלעצמו ביזיון לאדם. עצם זה שהאדם איננו חי חיי נצח, זה ביזיון לאדם. אנחנו מבינים איפה זה מתחיל. זה מתחיל מחטא עץ הדעת. וצריך לתקן את זה. אי אפשר להשאיר את המצב הזה של ניצחון המוות על האדם, אי אפשר להשאיר את זה לנצח. ולכן, התורה מרמזת לנו על ידי ההלכות המיוחדות של פרה האדומה, שבעצם המוות עתיד לכלות מן העולם. טומאת המוות תיעלם. כיצד? פשוט מאוד. עושים כאן מעשה שמשחזר באופן סימבולי את כל העניין של המוות ותחיית המתים. הבעל חיים הגדול ביותר, החי בצמידות לאדם בזמן העתיק, זה היה הפרה. יותר מפר, כי הפר אמנם הוא חזק, אבל הוא לא נושא בקרבו ולד. הפרה היא הפריון. אדומה, אדומה זה הצבע של החיים. ותמימה, אין בה שום חיסרון. לא עלה עליה עול, היא שלמה. יחד עם זה, יש גם מהצומח. הצמח הגדול ביותר במזרח התיכון, בימי קדם, זה עץ הארז. ואם אנחנו חוזרים אל החיים, הצורה הנמוכה ביותר של החיים הביולוגיים זה התולעת. והצומח הקטן ביותר זה עץ האזוב. והנה, מה אומרת התורה? לקחת את כל גבולות החיים, מהפרה עד תולעת השני, מהארז ועד האזוב. ואת כל זה ביחד לשרוף. לשרוף עד שזה נהיה אפר. האפר זו צורת החיים היותר נמוכה שיכולה להיות. האפר איננו מתגבל, אי אפשר לעשות עיסה מן האפר. זה המוות בשיא כוחו. והנה, לוקחים את האפר הזה, את המוות הזה, ומכניסים אותו לתוך מים חיים אל כלי. מה זה מים חיים וכלי? זה האדם. האדם הוא מים חיים, זורמים באופן אינסופי. זה נשמת האדם. ואילו הכלי זה הגוף. לוקחים את הגוף, לוקחים את הנשמה, כלי ומים חיים. מערבבים את זה עם האפר שהוא שארית החיים מן החי ומן הצומח, ואז עם זה אפשר להחיות מתים. בעצם אפשר לומר שכל המעשה של פרה אדומה הוא סימבוליקה של אובדן החיים והחזרתם על ידי התחייה. אז למה, אם זה כזה ברור, למה רבותינו אמרו במדרשים שאי אפשר להבין את הסוד של הפרה האדומה? הרי הסברתי לכם את זה בדקה וחצי. התשובה היא שמה שאי אפשר לאדם להבין, איך המעבר נעשה מן החיים אל המוות ומן המוות אל החיים. זה תמיד יישאר סודו של הבורא יתברך.